שלום לכולם, קוראים לי רחלי לנגפורד, אני חוקרת מוח, ובכמה כובעים שונים מאוד מאוד מתעניינת בפיזיולוגיה ובנוירופיזיולוגיה שלנו, ואיך אנחנו יכולים לחבר את זה ולקשר את זה למסע של בנייה, של ריפוי, של ביצועי שיא, של פיק פרפורמנס. בהרצאה הקרובה ספציפית אנחנו הולכים לדבר על הצד הפיזיולוגי והנוירופיזיולוגי של טראומה, כדי להבין כיצד היא נרשמת בגוף, וכיצד על ידי הבנת המנגנון אנחנו יכולים לגייס את אותו מנגנון לכיוון של ריפוי, לכיוון של איזון. הנושא שמאוד מעניין אותי באופן כללי הוא בכלל נושא של תודעה. אני באה מתחום של חקר מוח רפואי, בישראל, מבית החולים הדסה עין כרם, במחקר שלי. אחר כך בלונדון, פסיכולוגיה רפואית וקוגניציה, גם כן מתחום המחקר שם. ובכובעים אחרים אני עובדת עם חברה ישראלית שנקראת Neuro Audit, שבה אנחנו עובדים על לפתח פאץ' צווארי ששולח גירוי למוח מכוון לחולי אלצהיימר, אבל טוב לכולם. אז להראות שם איך אנחנו יכולים לשכלל תפקודים מוחיים במצבים שצריכים בוסט קוגניטיבי משמעותי. ובכובע אחר, ואפרופו התודעה, בלונדון אני החוקרת של קבוצת התמיכה לאנשים שעברו חוויות של מוות קליני. עכשיו, באנגלית הם קוראים לזה Near Death Experience, ומה שמעניין אותי ספציפית, זה תחת מצבים שהחוקרים המובילים בתחום קוראים actual death experience, שקורים בבתי החולים, שקורים תחת עיניים רפואיות, שבהם יודעים שיש תיאורטית מוות, רואים שם תפקודי תודעה. ואז מגיעה השאלה המרתקת, איפה התודעה במוח, האם התודעה במוח, איך אפשר למדוד אותה ומה זאת בכלל תודעה. וזה תחום מרתק בפני עצמו שאפשר לדבר עליו בנפרד, אבל שוב להסביר פה שיש לנו חיבור בין מה שאנחנו עוברים כאנשים בסייק שלנו, בנפש שלנו, בתודעה שלנו, לבין מה שקורה בפיזיולוגיה, ואני מאוד מאוד אוהבת לעשות את החיבור הזה, גם בהרצאות, גם בסדנאות, גם במה שאני עושה בעבודה שלי בקליניקה. אנחנו בקליניקות שלנו בישראל ובלונדון, אני מנהלת גם את הקליניקה הלונדונית שלנו, בישראל אנחנו נקראים מרכז גלים, ומה שאנחנו עושים על בסיס יומיומי זה הערכה ומדידה של דפוסים מוחיים, ובעקבות זה מלמדים את המוח לאמן ולאזן את אותם דפוסים במטרה לשפר ולעבוד על כל מיני מטרות. אם זה אתגרים קוגניטיביים, כמו הפרעות קשב וריכוז, אם זה אתגרים מנטליים או רגשיים, כמו חרדה, כמו טראומה, ואם זה ביצועי שיא, פיק פרפורמנס, אם זה הרצון לדחוף את המוח שלנו קדימה, ממה שהוא כבר עושה טוב, למשהו שהוא עושה עוד יותר טוב. להגיע לתפקודים משופרים, בפחות סטרס, ביותר אנרגיה, ביתר עשייה, אפשר לקרוא לזה ככה. אז אלו הן החזיתות שאני פעילה בהן ומאוד גם ברמה האישית מאוד מאוד מתעניינת בהן, ואני בהרצאה מחכה ואשמח מאוד לשתף איתכם תובנות ספציפיות לתחום הזה של מה קורה כשהמערכת הפיזיולוגית שלנו משתקשקת, והיא משתקשקת משמעותית בעקבות טראומה, מה אנחנו עושים עם זה? מה אנחנו עושים עם זה ברמת עשייה, ברמת אקטיביות, כשאנחנו בעצם באנגלית מפרידים בין המיינד והבריין. כשאנחנו מדברים על, או חושבים על טראומה, אז מה שיותר מוכר במיינסטרים זה בוא נדבר על זה, בוא ניכנס לתוכן, בוא נבין את זה, בוא נפרק את זה לגורמים, בוא נציף את זה כשאפשר וניגש לזה ממקום יותר מאוזן ופחות טריגרי. כל זה המיינד. והפוקוס שלנו זה מה קורה ברמת הבריין, מה קורה ברמת הפיזיולוגיה, ששם אפשר לפרק אותה לתהליכים ולצעדים
שאפשר לקחת, עוד בלי הצורך להיכנס לתוכן, כדי לאזן את המערכת ולעשות אותה אפילו עוד יותר מוכנה להיכנס לתוכן בבוא הזמן.